אושר הרעיון המרכזי לכיבוש עזה. צה"ל נערך לכיבוש העיר עזה שבוע אחרי החלטת הקבינט. והרמטכ"ל מודיע שאישר היום את הרעיון המרכזי של התוכנית לכיבוש העיר עזה. פינוי אוכלוסייה נרחב מהעיר עזה, שבה על פי הערכות נמצאים יותר מ-800,000 עזתים. כיתור העיר עזה ובידודה מאזור מחנות המרכז והמואסי באמצעות בנייה מחודשת של ציר נצרים. לאחר מכן, כך על פי התוכניות, צה"ל יחל בתמרון עצים בעיר עזה תוך תקיפות נרחבות של חיל האוויר. נדמה לי אם אני מאזין טוב לאנשים שאני מדבר איתם לגבי אישור התוכניות, הם מזהים כבר עכשיו את מה שמגדירים מגבלות הומניטריות. זאת אומרת שיהיו קשיים לביצוע משימה בגלל אילוצים משפטיים ולחץ בינלאומי, בין הוצאת האוכלוסייה החוצה ובין הפסקות אש ובין הכנסת סיוע. העיר עזה, הבירה הלא רשמית של הפלסטינים ברצועה, מוקד הכוח של חמאס, שם מתקבלות ההחלטות הצבאיות והפוליטיות של הארגון. שם מחכה לכוחות מרחב אורבני צפוף עם סמטאות, צרות ובניינים רבי קומות ורשת מנהרות שטרם טופלה, אתגר מבצעי, צבאי, שיהיה מורכב מאוד להתמודד איתו, בייחוד כשעל פי הערכות הצבא מוחזקים באזור חטופים. אני חושב שלהקריב את החטופים זה לאו ענק, זה דגל שחור שמתנוסס מעל הפקודה הזאת, או לשיטתנו זה קו אדום שהרמטכ"ל צריך להציב. הנושא השני, סיכון חיילים למטרות שאולי לא מוגדרות עד הסוף, או שלא ניתן להשיג אותם. שהם יודעים שלא ניתן לממש אותם. לקחת הימור כל כך גדול בחיי אנשים וחטופים וחיילים. מה חושבים שקורה עכשיו בעיר עזה? לא הכינו עכשיו במשך כל החודשים האחרונים כמויות של מלכודות בתוך רבי הקומות שיש שם? ומה קורה עם החיילים שלנו? אולי צריך להצטער שחיכינו עם המהלך הזה. ומה קורה עם הכלים שלנו, ההנדסיים? האם הם מספיק טובים? האם הם מוכנים? יש פה כל כך הרבה סיכונים שמדינת ישראל עכשיו לוקחת. שר האוצר בצלאל סמוטריץ', שמכהן גם כשר בשר הביטחון, הודיע על אישור תוכנית E1. צריך להבין, מדינה פלסטינית זה לקחת את עזה, להכפיל אותה פי 20, ולשים אותה כאן, בשטח הגבוה הזה ששולט גיאוגרפית וטופוגרפית, כמעט על כל מדינת ישראל. זו התאבדות שמדינת ישראל לא תעשה לעולם. לעולם. מדינה פלסטינית לא תקים לעולם. במעשים בשטח היא בעצם תמנע אפשרות של רצף טריטוריאלי של פלסטינים במרחב הזה, ושתחבר בין בית לחם לרמאללה. אני חושב שמהרגע שהשר סמוטריץ' נכנס כשר גם במשרד הביטחון, בנוסף לשר האוצר, הוא שם את הנושא של E1 כנושא מרכזי בתוך הנושאים האסטרטגיים ביהודה ושומרון, אבל אני דווקא רוצה לחזור אחורה, לימים הרבה יותר קדומים, ל-1915, שם בן גוריון אומר, או לפני הצהרת בלפור, שמה שיקנה לנו את הארץ, זה לא זכויות בינלאומיות שיכירו בנו, וזה לא קנייה בכסף של הקרקע, אלא התערות בקרקע והתיישבות בה, ואני מצטט. ולכן אנחנו גם כאן מבינים שאם הבנייה לא תגיע בזמן הקרוב, כלומר אם הדבר הזה יימרח והוא יהיה רק על הנייר, הוא לא יהיה שווה כלום. ולכן אני אומר, אנחנו קוראים לזרז את הדבר הזה.